שוב ערב טוב, מזג האוויר כמובן בראש החדשות שלנו, לאלו מבינינו מבוגרים מספיק. החורף הזה לוקח אותנו 20 שנה אחורה לחורף 92. עדיין לא מדובר על אותן כמויות משקעים, אבל מפלס השלג בגולן והגשמים הרבים של הסערה הנוכחית מתחילים להיראות כמו חורף יוצא דופן. ניר קראוס כתבנו התלבש חם ויצא לעין הסערה. מפל התחנה הבוקר. רעש מחריש אוזניים של זרימות שלא ראו כאן שנים. כל שנה יש זרימות חזקות, אבל השנה ממש חזקה במיוחד. זה משהו כמו 7 קוב לשנייה, משהו נגיד בשעה, 25,000 קוב בשעה. זרימה אדירה, ממש מאוד יפה לראות את זה. אמנם השלג ירד עד כה רק בגולן, אבל הגשמים מציפים את הצפון במחזות נדירים. תראה את הנחל, מציף פה את כל הגשרים. שם על משטחי ישיבה, איפה שבקיץ אנחנו מושיבים אנשים, כל האזור ההוא מוצף גשרים. במצאת דג על הדן שבגליל העליון, זרימת נחל הדן כיסתה חלקים נרחבים מהמסעדה שנבלעו בנחל השוצף. תראה איזה זרימות! רבע שעה נסיעה ואנחנו נמצאים בעולם אחר. הגשם מאחורינו ושלג כבד מכסה את יישובי צפון הגולן. משעה 3 אנחנו כבר בעבודה. כל הצוות מרמת הגולן, כל צפון רמת הגולן. אינשאללה כל שנה, שיהיה עוד שבועיים עוד פעם. זה בסדר גמור, זה מים וזה בריא למדינת ישראל, וזה יפה. רק לפני שבועיים הספדנו את החורף הזה והוא חוזר היום ובגדול. כל צפון רמת הגולן מושלגת לחלוטין, בכל הצפון כולו מים יורדים, הכנרת מתמלאת, פשוט חורף שלא זוכרים כאן כבר שנים רבות. יש שלג הרבה במסעד הערבי ברמת הגולן, יש הרבה אנשים שוחקים בשלג. אז שיא הסערה עוד לפנינו והנחלים זורמים הישר לכנרת שעלתה כבר בכמטר וחצי בקירור. הערב שלג צפוי לרדת גם בערי הגליל ובגולן, ועד יום ראשון אנחנו צפויים להרגיש את עוצמתו של סבא חורף.